בוקר טוב, חודש טוב, בוקר חשוב ומרגש, שמים את הנגב על מפת הכלכלה. כבוד שר הכלכלה, תודה על העשייה, על האוזן הקשבת ועל הובלת הוועידה הזאת. אנשי כלכליסט, עשיתם את זה. האמנתם והרמתם את ועידת דרום עולה הראשונה. מי ייתן ומכאן המסורת תימשך לשנים הבאות ותלווה כלכלה צומחת באזור משגשג. ראשי הרשויות, מנהיגי הנגב, מנהלי פרקי התעסוקה, שותפינו במשרד לפיתוח הנגב והגליל ובקרן קיימת לישראל, משקיעים, יזמים, אנשי עסקים שבאו ועלו בבוקר זה לנגב, ברוכים הבאים. כשהשתחררנו מהצבא החלטנו לשנות פני עם ומדינה. עברנו לנגב. חיפשנו אתגר, משימה מאחדת שתיגע בכל סוגי הקהלים ובכל תחומי החיים. לפרוץ דרך חדשה ישנה אמרנו. הקמנו את תנועת אור, תנועה למשימות לאומיות בנגב ובגליל. מאז הכינו יחד עם שותפינו ליישב כ-26,000 אנשים, לחזק יישובים, להקים יישובים, להעלות גרעינים לקרקע וגם לסייע בחשיפת וביצירת משרות ויזמויות חדשות בנגב. לפני כעשור שנים לקחנו חלק בדרומה בהצעת יעד להוסיף באמת 300,000 איש לנגב. לימים היעד הזה אומץ על ידי המדינה והפך ליעד הלאומי. אגב, אם מישהו מכם שואל את עצמו מי זאת על המסך, אז זאת אשתי. או הדבר הכי דומה לה שמצאתי בגוגל, איך היא תיראה בעוד 34 שנים, ב-2048. היא במקור מרעננה, היום אנחנו גרים בירוחם, היא מחייכת. וחשוב שהיא תמשיך לחייך, היא מבית מרוקאי. גם ב-2048. בכלל חשוב שבשנת 2048 מיליוני אנשים במדינת ישראל יהיו, יחיו ויחייכו. בשביל זה צריך להיערך כבר היום. על פי כל כלי החיזוי והחישוב הדמוגרפי, בשנת 2048 יחיו במדינת ישראל לא פחות מ-16 מיליון אנשים. אם נמשיך בקצב הנוכחי, בשנת 2048, רק מיליון ו-400 אלף איש מתוכם יחיו בנגב. גוש דן נחנק ולא יסבול עוד 8 מיליון אנשים, תוספת של 2 מיליון יחידות דיור לפחות. אין קרקע ואוויר כבר היום. גם אם נבנה מגדלים ובטון יזרום בירקון ונתב"ג סוף סוף יעבור לנבטים, אין מקום ואין סיבה להמשיך ולסתום את גוש דן. כבר עשור של שינוי בנגב, אבל צריך ואפשר יותר. לפי כלי החיזוי המנתחים את מגמות הדמוגרפיה והטכנולוגיה בעתיד, ומתוך הבנה שכלכלה מבוססת על השילוב של כוח אדם, אדמה והון, במדינת ישראל הנגב הוא זה שיכול להוביל קפיצת מדרגה כלכלית בעשור הקרוב. כמענה לאתגרי יוקר המחיה והדיור, איכות החיים, חיזוק הגבולות והצורך בצמיחה כלכלית-חברתית, חובה עלינו לייצר את ההזדמנות לאזרחי המדינה הצעירים. בנגב בשנת 2048 חייבים להיות שלושה וחצי מיליון אנשים. המשמעות היא הצבת אתגר לאומי חדש לנגב. תוספת של שלושה מיליון איש. כי מדינת ישראל לא יכולה להתבסס רק על מרכז אחד, גם אם הוא מגניב ומיוחד. חייבים לפחות עוד שני מרכזים בצפון ובדרום. הנגב, 60% אחוז משטחה של מדינת ישראל, הוא המרכז הבא של ישראל. לא נתחרה בתל אביב, אחותנו הגדולה, נבנה מרכז זמין ומזמין מסוג אחר. לא פחות מבוקש ולא פחות ייחודי. מרכז עצמאי, בר קיימא, מרכז של חיים, של כלכלה, איכות, תרבות, ובעיקר של אפשרות. ברצוני לחלוק איתכם קצת סודות. מידע פנימי שתדעו, תפיצו, ובעיקר במקרה הזה תנצלו ותממשו. הנגב. באר שבע, בהובלת רוביקה אחד והיחיד, תגדל מ-200 אלף ליותר ממיליון אנשים. רכבת עירונית מתקדמת תקשר את רובעי העיר שישלבו דיור לצד עסקים. דיור להשכרה מתקדם בין פארקים ומרכזי בילוי וספורט. עסקים מכל העולם כבר כאן. קניוני ענק נפתחים, ואל תדאגו, שום דבר לא יעמוד כאן ריק. לצד היישובים הכפריים, עיירות הפיתוח הופכות לערים מתפ דימונה, נתיבות, ערד, ירוחם, מצפה רמון, שדרות ואופקים, תהפכנה להיות שם נרדף למוצר המגורים המבוקש ביותר. שכונות חיים תיבננה שם. צמודי קרקע ובנייה נמוכה עם אפשרות ללכת ברגל למקום העבודה. 70 עד 200 אלף איש יגורו בכל עיר, ובסך הכל כמיליון איש יזכו לחוויה אורבנית עם איכויות של כפר. גם עיירות הבדואים זה מקפצה, זה לא מכשול. השינוי בעיצומו. מבנה משפחתי מודרני, יזמות נשים, כניסת צעירים לאקדמיה, שגשוג ושילוב של אוכלוסיות בנגב, יהיה מודל לשותפות אזורית על בסיס כלכלי-תרבותי. בצמוד לעזה, בשטח בינלאומי מיוחד, תוקם התקווה הגדולה ביותר של הפלסטינאים. פארק תעסוקה בתחומי המזון והבריאות שיספק תעסוקה לעשרות אלפי עובדים. השלום עוד יתחיל מהכלכלה. חברות כמו KPMG, EMC, דויצ'ה טלקום, DBMotion, דלת, טארה, אלביט, JVP, אגפרוטרום, אלגה טכנולוגיס, ג'נסיס, סודה סטרים ועוד, כבר הבינו ופועלים בנגב. השטף כבר התחיל. נכון לעכשיו 97 חברות ומפעלים ממתינים להיכנס לפרקי התעסוקה בנגב, 25 אלף משרות ישירות. זאת המגמה וזה היעד. כל שנה בממוצע 20 אלף משרות חדשות בנגב. בתחום התיירות, אילת תצמח לעיר בת 150 אלף איש. ריביירה מדברית, יעד לסיום מסע בשמורת הטבע הגדולה במדינה, בספארי או בארץ המכתשים. בנגב יעלה מספר התיירים ל-20 מיליון מבקרים בשנה. כל זאת בנוסף לאייקונים בינלאומיים מרכזיים, הקמת בית חולים שני ושלישי בנגב, מרכזי מחקר ובריאות, שדה תעופה בינלאומי שייבנה למרות הכל בנבטים, מרכז הסייבר בבאר שבע שישלח ויתפתח לעוד מרכזים של סייבר נוספים ברחבי הנגב, שלא לדבר על התמורות בחינוך כמנוף לתעשייה ולהשתלבות עתידית בה. ומעל הכל, ההון האנושי. שישה מוסדות אקדמיים שכבר היום הופכים את הנגב ליצרן המהנדסים הגדול בישראל. עשרת אלפים סטודנטים מוכשרים מדי שנה ייחטפו על ידי המעסיקים מהשורה הראשונה. בעולם מתפתחות טכנולוגיות מהפכניות. בישראל, הנגב יכול להיות הפלטפורמה המרכזית. לעידן הטכנולוגי הבא. בדקנו וזיהינו עם חוקרים מאוניברסיטת בן גוריון אילו קלסטרים, אשכולות כלכליים בנגב, שבריכוז מאמץ בהם יניבו תעסוקה איכותית, ריבוי מועסקים, פריון מיטבי, פוטנציאל צמיחה וערך מוסף לאקוסיסטם מצאנו בנגב ענפי כלכלה שרוכבים על מגמות הפיתוח והביקוש הגלובליות, סייבר ותוכנה, אגריטק וחקלאות ימית, תעשייה, כימיה תהליכית וקלינטק. כי מה משקיע ויזם צריך לעסקים? הון אנושי, סביבה עסקית, מחיר גורמי ייצור ותשתיות איכותיות. התנאים לצמיחה כלכלית בנגב כבר קיימים, אבל בשביל לעשות את זה ובענק, אנחנו חייבים להשקיע בארבעה יסודות הבאים. הראשון זאת הסביבה. לקבוע ולמתג את האזורים שבהם לא ניגע, לא נתיר כל פיתוח או בנייה, ויישמרו בהם הערכים המוספים של הנגב, לצד מתחמי תיירות ולינה. השני, דיור. להקים מראש, להקים, בשבע השנים הקרובות, 100 אלף יחידות דיור בנגב. מחציתם בבאר שבע, רבע מהם דיור להשכרה. הנגב הוא המרכיב המרכזי בפתרון המשבר של הדיור במדינה. השלישי, תשתיות. לחבר את כל ערי הנגב ברכבות מהירות לבאר שבע ולהסב את קו באר שבע תל אביב לקו מהיר של 25 דקות נסיעה. והיסוד הרביעי היסוד הרביעי זאת הסביבה הכלכלית. חייבים להשקיע בשנים הקרובות ולממן ביצוע מראש של אזורים ושל מבנים של תעסוקה. שיהיה תמיד זמינות של 400 אלף מטר רבוע בנוי למשרדים ולתעשייה. חייבים להיערך, הביקוש כבר כאן. חישבנו, במיליארד שקלים לשנה במשך שבע שנים המדינה יכולה למנף 30 מיליארד של ההשקעה שתמצב את הנגב כמגנט לעסקים. מאיפה הכסף? דבר ראשון, רצוי לנתב את ההנחה במע"מ על הדיור, רעיון שלא יעזור לא למחירי הדיור ולא לרוכשים, ולהשקיע את הכסף הזה כאן. יותר מזה, עם כמה שהאמירה הבאה קשה ואולי נגד הקונספציה, מעבר צה"ל לא יהיה שווה את ה-22 מיליארד שקלים שלו, אם אין השקעות תואמות באזרחי ההווה בעתיד בנגב. את הסכום הזה צריך להשקיע קודם. צריך להשקיע את זה קודם, או במקביל, ביצירת מערך חיים אזרחיים מושלמים, בשביל שאנשים יבואו ויישארו כאן. אבל אנחנו אופטימיים. גם זה וגם זה יקרה. ובכלל, המדינה צריכה רק לגשר, לקדם אימון, עד ההסתערות של המשקיעים. כל השקעה בנגב היום תחזור בריבית דריבית. כי גם בכלכלה מודרנית, בשוק חופשי ומתפתח, תשתיות לצמיחה כלכלית, המדינה מכינה, והעסקים באים. ובכלל, אין מחיר לחזון ולחלום, אין מחיר לקידום שלום ולצמצום פערים, אין מחיר להכנת התשתיות, לקליטת מאות אלפי ומיליוני יהודים מהארץ ומהעולם. בעסקים הכל זה לוקיישן וטיימינג, הנגב זה המקום, הזמן הוא עכשיו. העסקים והיזמים כבר כאן, הם לא מחכים למדינה, הם כבר גילו שהנגב זה הזדמנות אדירה עבורם, ומה שהם מוצאים ועושים כאן היום יהפך לגלגל התנופה של ישראל כולה. כבוד השר, קח את ההזדמנות להיות היזם הגדול בתולדות המדינה. תתחיל עוד היום לממן ולקדם את העתיד בענק. אתם תאיצו את התשתיות, שותפינו, ואנו בתנועת אור מתחייבים להביא את האנשים. מכאן אני פונה ומזמין אתכם לבוא ולבנות בנגב. בית, עסק וחלום. חברתי או כלכלי? לראשונה בתולדות העם היהודי. בואו נעשה משהו מצוין מראש, לא ממשבר או שפיכות דמים. בואו לא נפספס. אז גם אשתי, המשפחות של כולנו, ילדינו והדור הבא, יוכלו בעתיד לחייך. להיות ציוני היום זה להפוך את המדינה הזאת לאימפריה חברתית, כלכלית, ערכית ויצירתית. בואו נחזיר את האור והגאווה לעיניים של הישראלים בכל מקום שהם. בואו נבנה את המדינה הכי טובה בעולם. בואו נקים בנגב את המרכז הבא של ישראל. נאמין, נעיז, ניזום, ובעזרת השם נצליח. יצנעו, אור נגב.